שימו לב, זו הלכה מאוד מאוד חשובה. הרבה לא יודעים אותה, הרבה יודעים, אולי פחות מקפידים, אבל זה דבר מאוד חשוב. זה קשור ליום תשעה באב, אבל זה קשור לכל השנה כולה. הרב עובדיה בחזון עובדיה, הוא כותב, והוא מביא את זה על פי הגמרא במסכת מועד קטן, הרואה הרי יהודה בחורבנם, אומר, הרי קודשך היו מדבר וקורע. מה זה קורע? עושה קריאה. כמו שעושים על בן אדם שנפטר, ועל בן אדם שנפטר יש גם קריאה בצד ימין ויש קריאה בצד שמאל. על אבא ואימא, על הורים עושים בצד שמאל, בצד של הלב. ככה עושים את הקריאה, בצד שמאל של הלב. וכן הרואה ירושלים בחורבנה, אומר, ציון מדבר הייתה ירושלים שממה וקורע. עכשיו שימו לב, אבל מה הוא כותב פה בסעיפה? זה שני חלקים. חלק אחד זה ערי יהודה. חלק שני זה ירושלים. חלק שלישי, תכף אנחנו נגיע אליו זה בסוף, זה מקום בית המקדש. אבל בואו נדבר קודם כל על החלק הראשון. קודם כל כותב הרב עובדיה, כיום אין נוהגים לקרוע על ערי יהודה וגם על העיר ירושלים. לא קוראים, לא מבצעים קריאה. מה הטעם? אז הוא מביא שתי טעמים. טעם ראשון, בגלל שאנחנו לא בדיוק יודעים מה המקומות המדויקים שנקראים ערי יהודה. למה התכוונו כשאמרו ערי יהודה? ערים של שבט יהודה, ערים של ערי יהודה, כמו שזה נקרא במקור, הוא כותב, בגלל שאנחנו לא יודעים, זה הטעם הראשון. הטעם השני, היום כל הערים האלה, ערי יהודה מה שנקרא, הם בשליטת ישראל. והיות והם בשליטת ישראל, אז אנחנו לא צריכים לקרוא עליהם. והוא מביא, במקור שלו, הוא מביא את הספר עיר הקודש והמקדש, והוא כותב שם שהיום לא נהגו לקרוא על ערי יהודה, מפני שרובן ככולן לא ידועות לנו. וגם הידועות, כמו חברון ובאר שבע, לא ידוע אם הם על מקומן, אם זה המקום הטבעי שלהם. לכן הוא מביא שם, הוא מביא אבל גם את דברי החידה בברכי יוסף, שאומר שלשיטתו דווקא לא משמע כן, אלא משמע שכן צריך לקרוא, והוא מביא שכם ראיתי ככה בספר הר הקודש, אבל הוא כתב, אולם יש טעם נכון שלא להצריך קריאה, כי היום הן ערי יהודה תחת שלטון עקום, אלא תחת שלטון ישראל, ושם זרעו שדות ובנו בתים ונטעו קרמים, מלכך אין קוראים על ערי יהודה. הרב מרדכי אליהו זכר צדיק וקדוש לברכה אומר, מהטעם שזה בשליטה שלנו ולא בשליטה שלנו, אז העיר בית לחם מסרנו אותה לפלסטינאים, זה כבר לא בשליטה שלנו, אז הוא כותב, אם אתה רואה את העיר בית לחם והיא בשליטה שלהם, לא שלנו, עליה אתה צריך לקרוא. אם אתה רואה את העיר בית לחם, עליה אתה צריך לקרוא. וככה דרך אגב, גם כתב הרב זווין בספר המועדים בהלכה, שלא צריך לקרוא היום על ערי יהודה כי לא יודעים מה זה, וככה כתב בספר הר הקודש, ונראה הוא כותב שאין לקרוא גם על ירושלים עיר הקודש. אז אמרנו על ערי יהודה, אומר הרב עובדיה, לא קוראים, כי אנחנו לא יודעים מה זה, וזה גם בשליטה שלנו. מה לגבי ירושלים? אומר, על ערי ירושלים בטח שלא קוראים, עוד יותר. למה? שהרי היא הולכת ונבנית ביתר שאת ויתר עוז, ונקבצו בתוכה מכל צפוצות הגולה, והתיישבה באוכלוסי ישראל, אף יותר מיוצא מצרים, כן ירבו. יש שם, ברוך השם, כמות גדולה, ונעשית מטרופולין של מלך בתורה ובמצוות, ומרכז התורה בעולם זה בארץ ישראל, ואיפה בארץ ישראל? דווקא בירושלים. ולאט לאט חוזרת העטרה ליושנה, כמו שאומרת הגמרא, כמו שאמרו בירושלמי, אמר רבי חייא רבא, כך היא גאולתם של ישראל, בתחילה כמעה כמעה, כל מה שהיא הולכת היא רבה והולכת, רבה ומתגברת. ואורך צדיקים, כאור נוגה, הולך ואור עד נכון היום, וככה הוא אומר, עוד יותר מזה, הוא מביא את השוט יסכיל עבדי, הוא מביא מאמר נפלא, הוא אומר, בכלל, היום אין מחלוקת ברוך השם של אף אחד. לא משנה באיזה זרמים אתם תיקחו, אין מחלוקת שעל ירושלים לא צריך לבצע קריאה. למה? הוא מביא בשוט יסכיל עבדי, שאחרי מלחמת ששת הימים, שגבר עלינו חסדו של הקדוש ברוך הוא, והוא רושם ככה, שגברו צבאות ישראל על מלכי ונשיאי הערבים, ובעזרת השם תוך ימים ספורים הצליחו לכבוש את כל ארץ ישראל, ומכללם חברון וירושלים ערי הקודש היו שבויים ביד הישמעאלים, והושיע השם יתברך את עמו ישראל, כי לא ייטוש השם עמו ונחלתו לא יעזוב. ואומר הרב עובדיה, אז עלה לי איזה חידוש. אמרתי, יש פסוק בספר מלכים שאומר, רוח גדולה וחזק מפרק ערים ומשבר סלעים לפני השם. אומר הרב עובדיה, מה זה סלעים? סלעים, ראשי תיבות, סוריה, לבנון, עיראק, ירדן, מצרים. ברוך השם, מפרק את כולם, פרק את כולם. ככה הוא אומר, הם קרעו ונפלו ואנחנו קמנו ונתעודד. לכן, אומר הרב עובדיה, וככה מסכימים כל גדולי הפוסקים, אין קוראים על ירושלים. על ירושלים לא קוראים. הרי יהודה גם לא קוראים, לא יודעים את המקום הזה, מכיוון שאתה הם תחת שלטון ישראל. זה ההלכה למעשה. עכשיו שימו לב, מה שדיברנו כרגע זה שני חלקים, זה הרי יהודה וירושלים. מה לגבי מקום המקדש? אז עכשיו יש לנו את החלק השלישי של ההלכה, שזה דין קריאה על מקום המקדש. אז שונה המצב ביחס לקריאה על מקום המקדש.
הקריאה על מקום המקדש זה לא בגלל שהוא תחת שלטון יהודי או לא תחת שלטון יהודי, אלא על עצם החורבן של בית המקדש, על גלות השכינה, כמו שכתוב, על זה היה דווה ליבנו, על אלה חשכו עינינו, על הר ציון ששמם, שועלים הלכו בו, על זה אנחנו קוראים. לכן, כל עוד שלא נבנה בית המקדש, הוא נמצא בחורבנו. אם אין בית המקדש, אז הוא נחרב, ולכן יש לקרוא כשרואים את מקום המקדש החרב, כל שלא ראה אותו 30 יום. תכף אני אגיד לכם בדיוק על מה קוראים, על איפה קוראים. ובשולחן ערוך הוא כתב שכשרואים את מקום המקדש, צריך להגיד, בית קודשנו ותפארתנו אשר היללוך בו אבותינו היה לשריפת אש וכל מחמדנו היה לחרבה, ואחרי זה לקרוע. אחרי זה יש להוסיף ולומר, כמו שכתבו המפרשים, את מזמור לאסף, אלוהים באו גויים בנחלתך, תימו את היכל קודשך. וצריך לסיים בטוב, שמחנו כימות עיניתנו, והיא רצון שנזכה לראות בבניין בית המקדש. מה אופן הקריאה? תכף נרחיב על זה, אבל השולחן ערוך כותב, הוא קורע בידו, וקורע מעומד, כמו לא עלינו כשעושים על בן אדם שהוא נפטר, וקורע כל כסותו שעליו עד שיגלה ליבו. זה יש מחלוקת בתוך השולחן ערוך בעצמו, הוא פעם אחת כותב עד שיגלה כל ליבו, ופעם אחת הוא כותב תפח, שיעור תפח, אז אנחנו יותר מקילים בזה, זה נראה בכלל הטריפולים שאומרים להם דברים כאלה, הם יכולים קצת להשתבש, נכון נסי? פחדים. אז יש לקרוא את הבגד בצד שמאל, למה בצד שמאל? כי שמה נמצא הלב. שם נמצא הלב, בית המקדש זה הלב שלנו, בית המקדש זה הלב של העולם, שם נמצא הלב. מתי אבל רבותיי, וזה הסיפה והיא הכי חשובה, מתי מתחייב על קריאה על מקום המקדש? מתי אני צריך לבצע קריאה, ממש קריאה? ותכף תראו גם על איזה בגד. מיד כשרואה אותו ואפילו מרחוק, מאיכן חייב לקרוא? אז כותב השולחן ערוך, מן הצופים. שזה מקום סמוך לבית המקדש, ככה כותב המשנה ברורה. לכן, מי שבא לירושלים, מהצד המזרחי של העיר, מכיוון הר הצופים והר הזיתים, והוא רואה את המקדש בתחילה, הוא מיד קורע. הוא לא צריך לראות דווקא את רצפת הר הבית. מספיק שהוא רואה את מסגד עומר, מסגד אל-אקצא, כיפת הזהב, הוא קורע והוא אומר, ברוך דיין האמת. בלי שם ומלכות. אנחנו לא אומרים בשם ומלכות, אומרים בלי שם ומלכות, קוראים, עושים קריאה, ואומרים ברוך דיין האמת, ונהגו לברך בלי שם ומלכות. אבל מי שבא מהצד של השוק של העיר העתיקה, אז הוא לא רואה את מקום המקדש. מה הוא רואה? הוא רואה את הכותל המערבי. ומה לגבי הכותל המערבי? הרב אליהו כותב שעל הכותל אין חיוב לקרוא. למה? כי השכינה לא זזה משם לעולם, ולכן אין חיוב לקרוא על הכותל. הרב עובדיה כותב שלמרות זאת, וגם עוד תזכרו שהכותל המערבי זה רק השכבה החיצונית בכלל של הר הבית. אז כותב הרב אליהו שעל הכותל אין חובה לקרוא. הרב עובדיה בחזון עובדיה כותב, וגם מביא את זה בשו"ת אגרות משה, שאנחנו מנהגנו כן לקרוא על הכותל. אנחנו מנהגנו כן לקרוא על הכותל. אם אתה רואה את הכותל, אתה קורע. אבל שימו לב לדיוק בהלכה, הרואה את הכותל. משמע מפה, שאם אדם הגיע בלילה, ובלילה לא רואים כלום, הוא לא רואה כל כך, אז הוא לא חייב לקרוא. אבל אז שימו לב רבותיי, וזה הדבר החשוב, שבן אדם מגיע למקום המקדש, הוא מגיע לירושלים, הוא צריך לבצע קריאה. מי שהולך לשיטת הרב אליהו, אז אם הוא בא מהצד המזרחי של העיר ורואה את מסגד אל-אקצא, הוא רואה את כיפת הזהב, צריך לקרוא, אבל אם הוא בא מהצד המערבי של השוק, לא צריך לקרוא. לשיטת הרב עובדיה, המנהג הוא כן לקרוא. המנהג שרואים את הכותל המערבי, כן לקרוא. עכשיו, שימו לב לכמה פרטי דינים חשובים בעניין הזה. הקריאה הזאת צריך לעשות אותה כל פעם מחדש, פעם בחודש. אם חלפו 30 יום מהפעם האחרונה שהגעת, אתה חביבי תביא חולצה חדשה ועוד פעם תבצע קריאה. אבל אפילו שבפעם האחרונה לא קרה, כי היה זה ביום שלא קוראים כמו חול המועד, עכשיו הגיע 30 יום, הוא לא קורא. צריך 30 יום בין לבין. האנשים שגרים בירושלים לא חייבים לקרוא. איפה אבל שנמצאים באזור החומות? הם גרים שם, רגילים להיות שם. אפילו שהוא מגיע לכותל אחרי 30 יום מהביקור הקודם שלו, הוא כבר לא כל כך מתרגש, הוא חי שם, הוא נמצא שם. אבל מכל מקום, הגר בירושלים, בשכונות החדשות, רבים נהגו להקל שלא לקרוא. והמחמיר תבוא עליו הברכה. לקרוא כמו בן אדם שהוא גר מחוץ לירושלים. כמו בן אדם שגר מחוץ לירושלים. אבל שימו לב, היום יש לנו את הטכנולוגיה. רואים את המצלמות בכותל, נכון? אז בן אדם, אם הוא רואה את הכותל במצלמות הכותל בשידור חי, הוא רואה את זה באינטרנט, לא צריך לקרוא. מה פתאום? זה לא נחשב לראייה שתפתור אותו, וגם זה לא נחשב לראייה שתפתור אותו מקריאה לעוד 30 יום. אין, זה צריך להיות במציאות במקום, כדי להרגיש, כדי לחוש, וכדי לקרוא. ואם הוא הגיע לכותל ביום שזה לא יום חול,
זה לא יום חול רגיל. לדוגמה, הגיע ביום שבת, או שהגיע ביום טוב, אסור לקרוע כמובן. אלה ימים שלא מבצעים בהם קריאה. ואם הוא נשאר שם עד מוצאי שבת, או עד מוצאי יום טוב, הוא לא חייב לקרוע. אם הוא רוצה לקרוע יכול, לא חייב לקרוע. במוצאי שבת או יום טוב, ספרדי, צריך לקרוע. אשכנזי, יש כאלה שקוראים, ויש כאלה שלא קוראים. תסתכלו בפסקי תשובות. ערב שבת ויום טוב אחרי חצות יום, ספרדי צריך לקרוע, ככה כתב בילקוט יוסף. וערב פסח אחר חצות, המקל לא לקרוע, יש לו על מי לסמוך. ואשכנזי, יש שקוראים ויש שאינם קוראים. גם אצלהם יש שיטות. בכל המועד, לכולי עלמא, לא קוראים, לא מבצעים קריאה בכל המועד. ובפורים, ושושן פורים, וחנוכה, ספרדי צריך לקרוע. אשכנזי לא צריך לקרוע. וראש חודש ושאר ימים שאין בהם תחנון, אז הוא מביא בפסקי תשובות ומביא את זה בילקוט יוסף, צריך לקרוע. גם בימים האלה צריך לקרוע. וגם בתשעה באב, למרות שהוא נקרא מועד, אנשים היום הרבה עלו לכותל, אז צריכים לקרוע. גם היום, ביום תשעה באב. אבל פסקי תשובות זה אשכנזי, לא? אבל גם הילקוט יוסף מביא את זה. בעניין הזה גם הילקוט יוסף מביא את זה. החיוב לקרוע הוא על כולם, רבותיי. כולל על אנשים. אבל קטנים שהם פחות מגיל בר מצווה פטורים ולא צריך לחנך אותם גם לבצע, כי אנחנו מאמינים בעזרת השם שיבנה בית המקדש מהר ולא נצטרך לבצע את המהלכים האלה. וילד גדול מגיל 13 שהוא סמוך על שולחן אביו, הבגדים שייכים לאבא שלו, אבא שלו קונה לו את הבגדים, הנכון שהילד יבקש רשות במפורש מאבא, אבא אני עכשיו קורא הבגד, אתה קנית אותו, אתה מרשה לי? אז כדאי שיבקש רשות. לפני שעיוור לא חייב לקרוע. למה? כי המצווה הזאת תלוי בראייה. חזק וברוך, כתוב הרואה. הרואה, הוא לא רואה. אבל אם הוא רוצה לקרוע, הוא יכול לקרוע. הוא לא חייב. אם הוא רוצה, הוא יכול. קודם הקריאה אומר בית קודשנו ותפארתנו של הילוך הבא ואותנו לשרפת אש וכל מחמדנו היה לחרבה, ואמרנו שיש שמוסיפים מזמור לאסף, אלוקים באו גויים במחלתך וכל הדברים האלה, אבל צריך לדעת רבותיי מכל מקום, האמירה הזאת אם לא ידעת ואין לך בדיוק ואין לך זה, אתה אומר אני לא יודע מה צריך להגיד אז אולי אני גם לא אקרא, זה לא מעכב את הקריאה, זה שני דברים שונים, להגיד זה דבר אחד, לקרוא זה דבר שני, אז גם אם אתה לא אומר, אתה עדיין צריך לקרוא, הקריאה צריכה להיות בעמידה, וקורא התפח, כמה זה תפח? זה תפח, תפח זה 8 סנטימטר, בצד שמאל, ואם קרה בצד ימין, זה לא מעכב, גם לא מעכב, והוא קורא באזור הלב, הקריאה היא נעשית ביד ולא בכלי, לא לוקח סכין וגוזר, לא לוקח מספריים וגוזר, אבל מותר לעשות פתח על ידי מספריים, על ידי סכין, ואז להמשיך את הקריאה ביד, כמו שעושים לאנשים אבלים, אותו דבר בדיוק, הקריאה היא בחולצה בלבד, לא בגופיה, לא בספדר, לא בג'קט, חולצה בלבד. זה, רק בזה קוראים. הקריאה, רבותיי, היא לא מתאחה לעולם. מה זאת אומרת לא מתאחה לעולם? לא עלינו, לא על אף אחד מישראל. אם בן אדם נפטר לו, אח שלו, נפטר לו, אפילו הבן שלו לצורך העניין, או אחד מהשבעה קרובים, לא אבא ואמא שלו, והוא מבצע קריאה, הוא יכול לקחת את אותה חולצה ולתפור אותה מחדש, אין שום בעיה. אבל אם זה אבא ואמא, המקום של הקריאה לא מתאחה לעולם, לא מאחים אותו, זה צער שהוא, אותו דבר פה. הקריאה הזאת לא מתאחה. לא מתאחה לעולם, אבל הוא יכול לחבר אותה על ידי סיכת ביטחון, או לתפור תפירות גסות כאלה מגעילות, באופן שרואים שהדבר הזה לא יתאחה. אישה שצריכה לקרוע, כי מצד הדין היא צריכה לקרוע, היא צריכה לקרוע בצנעה, ושלא לפני אחרים, ומיד אחרי שהיא קורעת, כמובן תסגור את הקרע בסיכת ביטחון, משום צניעות, ואם אין לה בגד מתחת, אין לה בגד מתחת, וגם אין לה סיכת ביטחון, שלא תקרע, כי הצניעות יותר חשובה בדבר הזה, שלא תקרע. ושימו לב, וזה גם חידוש גדול, כי בן אדם עכשיו רוצה לבוא לכותל, הוא רוצה לבוא עם חולצה, הוא לא בא עם חולצה מוכנה, הוא רוצה לשים אותה בתיק. אז מי שבא לכותל המערבי ויודע שיצטרך לקרוע, רשאי לכתחילה כשמגיע לשם ללכת לשירותים וללבוש חולצה ישנה, לצאת החוצה ולקרוע. או ללבוש על החולצה שלו את החולצה הישנה ולקרוע את הישנה, גם זה הוא יכול. ויכול להוריד את החולצה הישנה הקרועה מיד וללבוש את החולצה שלו ולא חייב להסתובב בכותל עם חולצה קרועה. זה כל העניין הוא לבצע את הקריאה, אחרי זה תשחרר אותה, אין שום בעיה. ככה כותב בפסקי תשובות, ככה כותב בילקוט יוסף, ככה כותב בילקוט יוסף. מכאן, עצה טובה, לזה מה שאתה שואל, שאדם ישמור בבית שלו את החולצות הישנות, שהוא רוצה לזרוק אותם, ולא יזרוק אותם. מה, אתה לא תעלה לכותל המערבי? כשתעלה לכותל המערבי, תלבס את החולצה הישנה הזאת, ותעשה מה שצריך, ושלום על ישראל. ושימו לב לעוד חידוש גדול, בן אדם יכול לקחת חולצה אחת, ואת אותה חולצה אפשר לקרוע חמש פעמים במרחק של שלוש אצבעות בין קרע לקרע.
את אותה חולצה, כן. אותה חולצה יכול לקרוע אותה 5 פעמים, כשיש מרחק של 3 אצבעות בין קרע לקרע. בדרך כלל, בן אדם עשוי לשכוח את הדברים האלה. אז מה העצה טובה, עופר? ייקח את החולצות, יזרוק אותם באוטו כבר. ככה שאתה תגיע לירושלים באיזה יום ולא תזכור, כן, צריך, לא צריך, תזכור, החולצה נמצאת באוטו. תשים לך, אני ראיתי. תשים לך תזכורת, לא כולם. אתה עשית. אני ראיתי, אני ראיתי, עשיתי. אני ראיתי ועשיתי. ראיתי ועשיתי. לפני יומיים, כבוד הרב, לפני כמה ימים נסעתי לשם, הכנתי את הכל עם מה צריך להגיד כבוד הרב. לא היה חניה, חזרתי. עכשיו שימו לב, גם פה כמובן יש קומבינות. אז יש נוהגים שלפני שהם מגיעים לכותל המערבי, מה הם עושים? הם מקנים את כל הבגדים שהם לובשים בהם לחבר בקניין סודר. מה זה קניין סודר? כמו שעושים לחתן, אומרים לו, קח, תקביע את העת, והנה זה שלך. אז עושים הקבעה בקניין סודר, ואז כאילו מקנים לחבר את הבגדים שלו ליום אחד, ואז מה קורה בעצם? זה לא בגדים שלי, אני לא יכול לקרוא הבגדים לא שלי. נכון? לא יכול לקרוא בגדים שלי, כדי להיפטר מהקריאה, אבל שימו לב, אין לעשות חן לכתחילה. זה כתב בילקוט יוסף, זה כתב הרב בן ציון אבא שאול, זה כתב רב שלמה זלמן אוירבך, זה כתב הרב ווזנר, וגם יש כאלה שמפקירים את הבגדים שלהם, אומרים אני מפקיר את הבגדים שלי. אם הם מפקירים ממילא, אז אני לא צריך גם לקרוא. אבל גם המפקירים את הבגדים שלהם כדי להיפטר מחובת הקריאה, זה לא מועיל. מה ההסבר? מי שמתחמק מלקרוא את הבגד על ידי שהוא נותן אותו במתנה, לא טוב אתה עושה. כדאי הוא בית אלוקנו שאתה תאבד בשבילו בגד אחד, מה יש? כדאי הוא בית אלוקנו שאתה תאבד בשבילו חולצה. גם ככה אתה מביא חולצה ישנה שרצית לזרוק אותה לפח. אז מה אתה כבר עכשיו עושה כל מיני עניינים וקשקושים? תיקח חולצה ישנה, תסגור את הסיפור. ספרדים, חתן וקלה, בתוך 7 ימי משנה או לפני החופה, הרבה כאלה הם עולים לכותל ככה לפני החופה, שהגיעו לכותל המערבי והם לא תושבי ירושלים, הנכון, שימו לב, חתן וקלה, שיקחו איתם חולצה ישנה וילבשו על החולצה שלהם ויקראו, ויסירו את החולצה הישנה, תראו כמה זה חמור. זה שריפת בית אלוקנו, זה לא צחוק. ואם אין להם בגד אחר, אז גדול כבוד הבריות, והם לא צריכים לקרוא. אין להם בגד אחר, שכחו. ודרך אגב, כל המלווים של החתן והכלה, אותו דבר. צריכים להביא בגד ישן ולקרוא. אשכנזים, חתן וכלה שמגיעים לכותל בתוך 7 ימי חופתם, אין להם לקרוא. זה מה שהביא בספר נטע גבריאל. נער בר מצווה. יש היום הרבה בר מצוות, נכון? עולים לבר מצוות, והאורחים שלו עולים לכותל ביום הבר מצוות. צריך, עם כל מה שמביאים, כל הכיבוד והכל, צריך שיביאו איתם בגד ישן, כדי שיוכלו לקרוע אותו בהגיעם לכותל. ואם לא הכינו חולצות, יחפשו פתרון אחר. לכן רבותיי, זה הלכה למעשה, זה לא אם רוצים, איך רוצים, רק בתשעה באב, זה כל השנה כולה. אנחנו לא עולים פעם בשבוע לירושלים, לצערנו, אנחנו עולים בטח יותר מאחת ל-30 יום. אז אם בן אדם עולה, אז צריך לדעת, לשיטת הרב עובדיה, כשהוא בא מהמקום של הכותל המערבי, המנהג הוא לקרוע בעמידה, חולצה וקורא הטפח בצד שמאל, ויהי רצון שלא נצטרך את ההלכות האלה, כי בית המקדש בעזרת השם ירד לנו אותו, אוף, אור מן השמיים.